ועכשיו הרעיון שהקלטנו לפני כניסת השבת, שלום לגדעון סער, מספר 5 ברשימת הליכוד. שבת שלום ירון ולצופים. האם הכרזתו של הנשיא טראמפ היא התערבות מבורכת ולגיטימית במערכת הבחירות בישראל? לא, אני לא חושב. אני חושב שהיא כן הישג מדיני חסר תקדים. אני חושב שכל שטחי המולדת ששוחררו מלחמת ששת הימים, האמירה האמריקאית שהיא של נשיא ארצות הברית, שהוא מכיר בריבונות ישראל ורמת הגולן, היא דבר חסר תקדים בתולדות היחסים המדיניים שלנו והמאבק המדיני שלנו על רמת הגולן. הטיימינג הוא החשוב כאן, אנחנו שלושה שבועות לפני הבחירות. והיא גם ניצחון של דרך. כי מי שהכיל את החוק הישראלי על רמת הגולן, מי שהכיל את הריבונות הישראלית על רמת הגולן, היה ממשלת הליכוד בראשות מנחם בגין ב-1981, ופה יש השלמה של מעגל שגם היא קורית במשמרת של ממשלת הליכוד בראשות בנימין נתניהו. אני רוצה אבל ברשותך להתעכב רגע על הטיימינג. אנחנו שבועיים וחצי לפני הבחירות, זה קורה עכשיו. טראמפ לא המציא את השיטה. נשיאים קודמים, קלינטון, אובמה, ניסו להתערב, התערבו לטובת מועמדים מהמחנה היריב. האם זו בעיניך התערבות לגיטימית? קודם כל נשיא ארצות הברית התראיין אתמול, אני במקרה יצא לי לראות את הקטע הזה, והבהיר בצורה יפה מאוד שזה לא התערבות במערכת הבחירות. התגזמון אומר שזה התערבות. והוא אמר דבר נוסף, הרי גם היריבים הפוליטיים של נתניהו והליכוד לא מתנגדים לצעד הזה. לכן אני חושב שאנחנו צריכים לברך את נשיא ארצות הברית על הידידות העמוקה שלו, אבל כן יש משקל ביחסים בינלאומיים למערכות יחסים אישיות, ובנושא הזה, כמו בנושאים קודמים, כמו בפרישת ארצות הברית מהסכם הגרעין עם איראן, כמו בהעברת השגרירות האמריקאית לירושלים, כן הייתה בוודאי השפעה מבורכת למערכת היחסים הקרובה של ראש הממשלה נתניהו עם נשיא ארצות הברית. ולדעתך למר נתניהו אין שום קשר לטיימינג. אני אומר, למערכת היחסים הטובה ולתזמון ערב הבחירות. בין נתניהו לנשיא ארצות הברית. ולתזמון ערב הבחירות. תשמע, מי שמקבל את ההחלטה מתי תהיה הודעה כזאת או אחרת, זה נשיא ארצות הברית, ולא בירושלים. אבל בהחלט צריך לראות כאן, הרי בהנחה שזה משרת את האינטרס הישראלי, ואני מאמין שרוב הצופים שלנו מאמינים, זה האינטרס הישראלי, צריך לראות פה שורה של החלטות שהן הישגים בנושא האיראני, בנושא ירושלים, אבל לא בנושא רמת הגולן. השאלה, האם טראמפ לא מכריז הכרזה היסטורית ומשאיר אותנו עם האיראנים בסוריה על הגדרות כשארצות הברית בורחת משם ובסוף השבר היא יוצאת בניגוד לעמדת ישראל? מעולם לא הייתה לנו ציפייה שמישהו אחר יגן עלינו. אנחנו מגינים על עצמנו בכוחות עצמנו גם עד היום. כל הפעולות שבוצעו נגד ההתבססות האיראנית בסוריה בוצעו על ידי צהל. הם לא בוצעו על ידי ארצות הברית של אמריקה. אני רוצה ברשותך שנראה קטע קצר מהליכוד טבעי, בסדר? הנה. תקופה ארוכה שאנחנו מבקשים עיתונאי ישראל להתראיין לליכוד טבעי, כולם סירבו. אגב, מצאנו אחד אמיץ. אנחנו רוצים לומר שלום לפרשן הפוליטי של חדשות 12, אמנון אברמוביץ'. שלום עליך, אמנון. אני נראה טוב? אתה נראה טיל כמו תמיד, אמנון. ואלירז, בטח שלא נבוא להתראיין. למה? ביבי בא להתראיין אצלנו? הוא לא. הוא לא מתראיין. מה הוא אומר? אדם, גם אתה לא באת להתראיין בחתונה שלך עם מלכת היופי. קצת אישי היום, אני מבין, אמנון. מה חשבת על זה? אני חושב שזה לא ראוי. אני חושב גם שזה חסר טעם. אני חושב שטוב שאלירז שדה, לפי מיטב ידיעתי, מצא להתנצל או לתקן את הרושם שהשאירו הדברים. איך זה קורה שכל פעם יש משהו שמתנצלים עליו? פעם זה הסרטון עם קברים בהר הרצל שמוקרן, עכשיו זה החיקוי השר טעם הזה של אמנון אברמוביץ' שזכה בצלש הרמטכ"ל על גבורתו במלחמת יום הכיפורים, צריך לומר. ואני אמרתי את הדברים בצורה ברורה מאוד. האנשים הם בשר ודם, אני משוכנע שאנשים טועים, וזה דבר מאוד גדול לדעת להתנצל ולדעת לתקן כאשר אתה טועה, והייתה פה טעות. אמרת שאין לך בעיה לשבת עם גנץ אחרי הבחירות, אם אתם מרכיבים את הממשלה. תסכים בהזדמנות הזו להסתייג מהקמפיין שמצייר אותו כאיזה אוכר ישראל שהליכוד מפגין מאז שהוא הצטרף למערכת הפוליטית? בוא נעשה את הסדר בדברים. מי שכינה בוגד את ראש הממשלה נתניהו, זה הצד השני. זה המפלגה של לפיד וגנץ.
לכן מי ש... אחר כך הוא תיקן והוא אמר שהוא מדובר בבוגי יעלון, צריך לומר, שאמר שמדובר במעשה בגידה. הדלגיטימציה שנעשית לראש הממשלה נתניהו על ידי הצד השני, היא לאין שיעור יותר חריפה מהביקורת שהיא בדרך כלל מנומקת, שמופנית כלפי בני גנץ. ולכן אין שום קשר... כל סיפור הטלפון הסלולרי לא היה איזה ביקורת מנומקת. אפשר להתייחס לזה, אבל אי אפשר לבוא ולהטיף מוסר, ובזמן הזה לנהל מערכת הכפשות חסרת תקדים נגד ראש הממשלה. אני בהחלט בעד מערכת בחירות עניינית, מנומקת, שכל צד מביא את טיעוניו. הבעיה החמורה בהתנהלות של לפיד וגנץ, זה שהם כל הזמן מעמעמים את המסרים שלהם, את הטיעונים שלהם, מסווים את העמדות ואת הדעות האמיתיות שלהם, תבואו ותתווכחו על הנושאים האמיתיים ללא הכפשות. קודם כל, הציטוט המדויק של יעלון היה, המעשה עשוי להגיע עד לכדי בגידה, זה הציטוט המדויק. אני ראיתי סרטונים, אני מניח שלא רק אני ראיתי, שהשתמשו במילה הזאת. אינני יודע מי עומד מאחוריהם, כנראה שלא עליכם. למה לך אין בעיה לשבת עם גנץ? אני הסברתי, קודם כל, מוקדם, כי אנחנו באמצע מערכת בחירות שממש לא ניצחנו איתה. אבל אתה לא פוסל אותו כשותף. היא מערכת בחירות קשה, היא מערכת בחירות קשה, ואנחנו צריכים לנצח בה. שנית, אנחנו... אבל אתה לא פוסל אותו כשותף. ראש הממשלה אמר בצורה ברורה ביותר שתוקם ממשלה קודם כל על בסיס השותפים שלנו לקואליציה הנוכחית. אם בני גנץ ירצה להצטרף לממשלה שתלך בדרך שלנו, בעיניי, אני אמרתי את דעתי האישית, בעיניי הוא לא פסול. אני תוהה מה מצב ירח הדבש שלך עם ראש הממשלה נתניהו אחרי הפיוס המתוקשר, מי שבעבר האשים אותך בפוטש בליכוד. האם מעבר ללחיצת היד המפורסמת הזו יש גם איזה שיחות שהן בארבע עיניים או טלפון, או שעד לכדי כך זה לא הגיע? ואם יש שיחות, הייתי משתף אתכם פה באופן הזה. שיש שיחות, היית אומר, יש. אני יכול להגיד את הדבר הבא, אנחנו עובדים ביחד למען מטרה משותפת. ומה שהיה לא היה? שהיא ניצחון הליכוד בבחירות. יש משהו שיותר חשוב מעניינים אישיים, וזה המדינה. ויש לנו מדינה שבסך הכל הולכת בדרך הנכונה בשנים האחרונות. כן. הנה, אנחנו רואים עכשיו את הפירות, חשוב להמשיך אבל, ללכת בדרך. אבל הוא האשים אותך בפוטש. הוא לא האשים אותך באיזה דבר קל דעת. הוא האשים אותך בפוטש, בניסיון לפוטש. הוא טעה בעניין הזה. אני העמדתי את הדברים כפי שהיה צריך באותו רגע. הדברים האלה חלפו. את העבר, כנראה שאי אפשר לשנות, את העתיד בהחלט כן. עוד עניין אחד, אנחנו הקראנו כאן גדעון סער כתבה על מצבו הכלכלי של ראש הממשלה, אגב הבקשה לתרומות בעניין משפטו. אתה בדרך כלל לא נוהג להתייחס לרעיונות קודמים, לא התייחסת לענייניו האישיים של ראש הממשלה. במישור העקרוני, האם ראוי בעיניך שאדם שהוא איש ציבור יבקש תרומות להגנת משפטו כשיש לו את האמצעים לכך? קודם כל זה קרה בעבר, כלומר היו אנשי ציבור שעשו את זה. אבל אינני חושב שצריך להכיל דין שונה על אנשים שונים. יש עניין עקרוני, בעבר הדבר הזה הותר, הנושא הזה חזר עכשיו למבקר המדינה, מקווה שיאפשרו לראש הממשלה להציג את טיעוניו בפני המבקר. עם כל הכבוד, נדמה לי שלא זה הנושא העומד להכרעה בפני אזרחי ישראל בתשעה באפריל. לא, אבל הוא עושה נושא שעוסקים בו בתקשורת, ולכן אני מתעניין בעמדתך. זה מאוד מצער, דרך אגב, ירון, שבתקשורת לא תמיד עוסקים בענייני המהות, בענייני התוכן, כי בסופו של דבר, בסוגיה הזאת יכריע כנראה מבקר המדינה. כן. אזרחי ישראל יחליטו באיזה דרך תלך מדינת ישראל, קדימה, בדרך שהוכיח את עצמה, קדימה או, כבר אחורה, או אחורה. המפלגה קדימה איננה, כן. כי היא הציגה דרך שגויה. לא סתם הליכוד מוביל את המדינה ברציפות 10 שנים, כי הדרך שלו מובילה פירות למדינת ישראל. ובינתיים גנץ מוביל עליכם בסקרים, גם את זה צריך לזכור. אני מציע להתרשם באופן מוגבל מסקרים. נכון, בתשעה באפריל. בבחירות. אנחנו נמתין ונראה. אנחנו נעבוד קשה על מנת לשכנע את אזרחי ישראל לתמוך בנו. מספר 5 ברשימת הליכוד. תודה רבה, שבת על האופן, שבת שלום. תודה רבה, שבת שלום וברכה.